לפני שנתחיל את הנושא, ביקשו מכמה צדדים, מכמה כיוונים, וגם נראה שהדבר נדרש, קצת להתייחס למה שקורה היום באופן כללי, אין בכלליות, אין בפרטיות, של כל, מה שעובר על כל אחד, מה שעובר על כלל עם ישראל. ובוודאי שאנחנו נמצאים בתקופה לא רגילה. כל המאורעות, המלחמה, ומה שעובר גם באופן על כל אחד מאיתנו. למעשה, המהלך, זה התחיל בשמחת תורה, וכמו שכבר הזכרנו, השעות האלה, שזה באמת, לראות את ההשגחה הפרטית בזה, זה פלאי. כי יש כזה דבר שנקרא, בלשון המקובלים, ייחודים. ייחודים זה למעשה סדר ההשפעות הרוחניות על העולם, על כל הבריאה, אבל אנחנו מתייחסים לעולם שלנו. ויש דרגות בייחודים. למשל, כשאדם מתפלל בבוקר שחרית, אז זה משפיע על כל היום. אז זה מבחינת ייחוד, השפעה, סדר ההשפעה לאותו היום. כשאדם מתפלל בשבת, זה כבר לכל השבוע. בראש השנה זה לכל, זה פעולה לכל השנה. יש ייחוד אחד כללי, שהוא למעשה כמעט, זה נקרא החותמת השנה. חותמת השנה הכוונה, הוא בעיקר קובע לכל המציאות של כל השנה. וזה כמובן, כל מה שאנחנו יודעים בזה, זה רק מכתבי רבנו ארי, שאליהו הנביא גילה לו את הדברים האלה. לכן זה גם נקרא קבלה, שקיבלנו את זה משמיים, את כל הידיעה הזאת. ורבנו ארי כותב שהייחוד של כל השנה, שהוא חותם וקובע את כל השנה, זה מתחיל. קודם כל זה בשמחת תורה, וזה בשש שעות ראשונות של היום, זה מנץ החמה עד חצות היום. זה בעצם החתימה של כל השנה. אנחנו רואים, זה ההשגחה הפרטית שהייתה פה, ועדיין היא אומרת, תלמדו, זה מסר. אני שלחתי לכם מייל, אס-אמס, לא משנה איזה הודעה, אבל שלחתי לכם הודעה. זה, ולמעשה, הפנימיות של של כל המסר, זה הקדוש ברוך הוא אומר, תתקרבו אליי, תחפשו את הדרך איך ליצור איתי קשר טוב, בואו נעשה שיחות שלום. המאורעות הם קשים, אבל מצד שני צריך לדעת שגם נפתחים עכשיו פתחים חדשים לגמרי. היום מה שאנחנו יכולים להשיג ולהרוויח בזה, זה הרבה מאוד, זה הרבה מאוד מה שאפשר להשיג בזה. כי הקדוש ברוך הוא בעצם, המאורעות הם קשים, הדין הוא קשה, לא צריך להרחיב בזה, כולם יודעים את הדבר הזה, אבל אדרבה, כשקורה דין קשה, שבשעה שקורה דין קשה, צריך לדעת, גם יש עת רצון גדולה. זה מה שכתוב בלקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. כשיש ערפל גדול, וחושר ובלבול, זה הזמנים של להתקרב, ויש עת רצון. מושיטים יד. וברוך השם, אחד הבחינות שאנחנו רואים, כולם מתעוררים. אתמול, ישבתי קצת עם חיילים בצפון, אז אמר לי מישהו שהוא ברוך השם, כן, מאמין, וגם, במידה זו אחרי, גם ברוך השם, שומר תורה מצוות. אמר לי, יש לי חבר שהנקודה, הוא אמר, לא הייתי יכול לדבר איתו, הוא לא היה מתנגד, הוא פשוט לא היה אכפתי, לא אכפת לו שום דבר. עד דבר איתו על שום דבר, לא שבת, לא עם כיפור, אלה, בכלל לא ימניין אותו. הוא אומר, הוא בא אליי ביוזמתו, הוא אמר לי, תשמע, אני מתחיל לחשוב כבר זה, על שבת, על יום כיפור וכן הלאה. ואנחנו רואים שזה ממש, זה מסר לנשמות, הנשמות מרגישות את זה, וגם מרגישות שכבר אין למי לפנות ואין לאן לפנות. אז זה הבחינה. לכן המשנה במסכת סוטה, מה שכתוב בסוף הגמרא, במסכת סוטה אומרת, שבעקבות דמשיחא מתקיים, אין לנו על מי לישן על אבינו שבשמיים. עכשיו זה הזמן, עכשיו זה ממש רואים את זה. זה מתקיים, אין לנו על מי לישן על אבינו שבשמיים. אדם יכול לעשות את כל ההשתויות של בעולם. אין כבר על מי לישן, אין כבר על מי לסמוך. זה, לוקחים מאיתנו את איזשהו ביטחון במשהו, במישהו, ועם ישראל מרגיש את זה, ברוך השם. ועם ישראל מרגיש את הנקודה הזאת. לכן, כל אחד במקום שבו הוא נמצא, בדרך שהוא נמצא, איך מתחברים? היום בעצם הקרקע שלנו,
הביטחון היחידי שאנחנו יכולים לקבל זה אך ורק כשאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. זה למעשה, תודה רבה, כמעט כל המהות של התקופה הזאת, זה להתחבר. וגם נגיד עוד נקודה אחת, שעוברים הרבה, עוברים, היום עם ישראל כל אחד עובר ניסיונות וקשיים והתמודדויות, אבל צריך לדעת, בתוך כל הניסיונות והקשיים יש סייעתא דשמיא מאוד גדולה לעלייה, להפוך כל משבר לעלייה, כל ירידה להפוך אותה לתיקון ולעלות. לא להיבהל ממה שאנחנו, גם בפרט שאדם עובר באופן אישי, צריך לדעת, בכל שבירה, בכל קושי, בכל התמודדות, בכל ירידה, זה הכל כמו קרש קפיצה, וזה נס, זה לא טבעי, זה משהו ניסי יש פה. ואני שומע המון המון סיפורים שאנשים אומרים לי, מהמשבר הכי גדול עלינו למקום הכי גדול. זה המהות של התקופה, זה בעצם, זה אורו של משיח מאיר בהעלמה, בהסתרה. שמה זה אורו של משיח? לגלות שבאמת הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב אף אחד, וגם מה שנראה בעינינו כמשבר הכי גדול זה בכלל לא משבר, זה רק הלבשה והסתרה לעלייה מאוד גדולה. זה, עם הנקודות האלה מאוד צריך להתחזק עכשיו בתקופה הזאת. יש כמה נקודות, כמו שכתוב בפסוק בספר משלי, דבר ביתו מה טוב, זה ללמוד מענייני הזמן. עכשיו ברוך השם אנחנו כבר סמוך ונראה לחנוכה, אז נדבר עם כמה נקודות שקשורות לעניין של חנוכה. החנוכה צריך לדעת שזה אחד הזמנים היותר מסוגלים ויותר גבוהים במשך השנה, זה העניין של חנוכה. קצת בהמשך נראה את זה. אחת השאלות הראשונות שמתעוררות לגבי העניין של חנוכה זה שלמעשה החשמונאים, ידוע, היה מלחמות בין עם ישראל, בעיקר זה החשמונאים ואלה שהצטרפו אליהם תוך כדי הזמן, לבין היוונים. באמת היו ניסים מופלאים מאוד במלחמות האלה, והיה נס של כד השמן שמצאו. אבל ברוך השם עם ישראל מלומד בניסים, כמה ניסים היה לנו בהיסטוריה, ולכאורה ניסים גם במלחמות וגם בעבודת בית המקדש יותר גדולים מהניסים שהיה אצל החשמונאים. למה בעצם נקבע החג הזה לדורות? חג לדורות, זה כתוב בכל הספרים הקדושים, בעיקר בזוהר ובכתבי רבנו ארי, חג זה לא אירוע שאנחנו אומרים זכר למשהו. חג זה מהות רוחנית, זאת אומרת זה שפע רוחני, השפעה רוחנית מיוחדת שיורדת באותה תקופה, וזה החגים בעם ישראל. החגים בעם ישראל זה לא איזה קביעה שרירותית שמישהו שמח או התפעל, אז קבע הזמן. זה בעצם אור אלוקי שיורד בזמן הזה של החגים. מה מיוחד בעצם בעניין של חנוכה, שנקבע לדורות, קבעו חכמים חג. וגם בדרך אגב, זה קודם כל זה החג האחרון שנקבע. יש לנו חגים מהתורה, ויש לנו עוד שני חגים שהם לא כתובים בתורה. אחד זה פורים, אבל בזמן פורים היו נביאים, אז זה נקבע על פי נבואה, על פי נבואה ברוח הקודש. זמן חנוכה הוא היה כבר באמצע תקופת בית המקדש השני, זה בדיוק היה באמצע הזה, 420 שנה היה קיים בית המקדש, זה היה 220 שנה אחרי שבנו את בית המקדש, הנס של פח השמן. אז למעשה זה לא היה כבר נבואה בעם ישראל. אז אם לא הייתה נבואה, מי קבע את החג? אם לא הייתה נבואה בעם ישראל, אז מי קבע את זה? חכמי ישראל. אז זאת אומרת שזה נקבע על פי חכמים ולא על פי נביאים. וזה החג היחידי שיש לנו על פי חכמים ולא על פי נבואה בחנוכה. וזה גם החג שמסיים את המניין המצוות. זאת אומרת שיש לנו 613 מצוות מהתורה כידוע, ושם המצוות מדרבנן. המצווה האחרונה, זה ביחד זה 620, זה חנוכה. זה במניין המצוות זה המצווה ש-620. גם הרבה דורשים את זה שזה מניין כתר. כתר זה 620 בגימטריה, וזה משלים את הכתר העליון, המצווה הזאת. לכאורה, יש מקום לשאול מה הסיבה שבעצם קבעו את חג חנוכה. מה הסיבה? בצורה שזה בה התרחש,
זה עדיין לא מסביר את העומק של הדבר, אבל בצורה שזה בה התרחש, זה למעשה היה מסר משמיים לחכמים, ורבנו ארי כותב באיזה אופן, בשעה שהיה את הנס של חנוכה באותה שנה, הנס למעשה, המלחמות נמשכו עד שמצאו את פח השמן, ובעצם החזירו את עבודת בית המקדש למקומה, היא בוטלה כמה מספר שנים, עד שהחזירו אותה, המלחמות היו כ-20 שנה. זה לא היה מיידי, מלחמה ומיד מצאו, זה 20 שנה של מלחמות, ואז מצאו את הפח שמן. כשמצאו את הפח שמן, באותו שנה, רבנו ארי מסביר שהרגישו הערה רוחנית מאוד מאוד גדולה. הרגישו שיש פה הערה רוחנית מאוד גדולה. אבל עדיין זה לא היה סיבה לקבוע חג. מדוע זה לא היה סיבה, מדוע זה לא היה סיבה לקבוע חג? חד פעמי, נכון? וכתוב בגמרא, במסכת שבת, ולשנה אחרת קבעו 8 ימי חנוכה אלה להודות. זאת אומרת, לא בזמן הנס קבעו את זה, אלא לשנה השנייה, שנה אחרי זה הם קבעו את זה. הרבנו ארי אומר, למה קבעו את זה, למה לא קבעו את זה מיד? כי הם באמת חשבו שזה אירוע חד פעמי. ירד אור באותה שנה, היה זכויות, ברוך השם, אבל הם לא ידעו שכל שנה, בקף אי בכסלב, זה הולך לחזור על עצמו כל שנה. לכן, קף אי בכסלב של השנה, שנה אחת אחרי הנס, פתאום אמרו שכל האור הרוחני שהיה בזמן הנס, חוזר ומאיר. ואז הם הבינו שמשמיים רוצים שהם יקבעו את החג הזה, ואז חכמי ישראל קבעו את החג הזה. כך כותב, מסביר את זה רבנו ארי הקדוש. אבל עדיין השאלה נשאלת, בסדר, זה משמיים. החכמים קבעו על פי הרוח קודש, ההרגשה שהייתה להם בנקודה הזאת. אז אם כך, משמיים, למה רצו שיהיה את החג הזה? אז כדי קצת להבין, נגיד קצת רקע לדברים, כדי להבין את עומק הדבר. למה זה בעצם מאורע, לא מאורע חד פעמי בתולדות עם ישראל, אז זה מאורע שהוא קשור לכל הדורות, העניין של חנוכה. ובדרך אגב, לפני שניגע בזה, ידוע שהגמרא במסכת סנהדרין מספרת על המלחמות שהיה סנחריב שבא לירושלים. אז הסנחריב בעצם שלט על, באותו זמן הוא שלט על כל העולם, והוא הגיע לירושלים. כשהוא הגיע לירושלים זה היה לפני פסח, ובגמרא כתוב עם כמה לוחמים הוא הגיע. בספר מלכים כתוב שהוא הגיע עם 185 אלף ראשי גייסות. אז הגמרא דנה, זה מפקדים, אז כמה חיילים היה? יש שם שתיים או שלוש חשבונות, אבל אחד החשבונות שהיה שם, שהוא בא עם 2,600,000,000 חיילים, פחות אחד. זה הגמרא דנה במספר הזה וכן הלאה. איך שלא יהיה, זה היה צבא עצום ונורא שבא לזה. אף אחד בעולם לא יכל להתמודד באותה תקופה עם סנחריב. ובלילה אחד, כולם מתו. נשארו שם, הגמרא אומרת, תשעה נשארו מכל המחנה. סנחריב ושתי הבנים שלו ועוד כמה עוזרים. הגמרא גם שואלת איך זה קרה, יש שם כמה דעות איך זה קרה. אבל על כל פנים, זה היה נס לא פחות מהנס של חשמונאים, נס הזה. ואנחנו רואים, לא קבעו על זה חג. על הדבר הזה. רק נתנו דוגמה שלא כל מלחמה קובעים ניסים. והיו עוד, היו מלחמות עם סיסרא וכן הלאה. ולא קבעו חג. אז מדוע פה? עכשיו, כדי באמת להבין קצת את העומק של הדבר, מה העניין שחנוכה זה חג לדורות, כי כל דבר שהוא לדורות, זאת אומרת שהוא סדר תיקון כללי מאוד. אז מה העניין של זה? למעשה, זה מתחיל קצת לפני זה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. כמו שאמרנו, 220 שנה לפני שהיה הנס, עם ישראל חזר מגלות בבל, מה שנקרא עליית עזרא ונחמיה, ובנו את בית המקדש השני. תקופה חדשה לגמרי התחילה בעצם בתולדות עם ישראל. יש הבדל גדול מצד המציאות הרוחנית בין התקופה שהייתה בית ראשון ולפני זה עד בניין בית המקדש השני, ואחר כך מתקופת בית המקדש השני למעשה עם ישראל עבר שינוי מאוד מאוד גדול, וזה מציאות חדשה לגמרי. זה התחיל למעשה באנשי כנסת גדולה, הם קבעו את המציאות הזאת.
היה, כמובן שהזכרנו את זה באחת השיחות האחרונות, השיעורים האחרונים, שהיה יצרה של עבודה זרה, והיצרה של עבודה זרה היה יצרה מאוד מאוד עוצמתי, וברוך השם אנחנו לא מרגישים אותו ואנחנו לא מכירים אותו. תודה לשם שפטר אותה, שחכמים פטרו אותנו מזה. ואז אנשי כנסת גדולה שהיו ביניהם נביאים, בעלי רוח הקודש, נביאים, הנביאים שידוע שהיה זה חגי מלאכי וזכריה. ואז הם החליטו, הם למעשה היו המנהיגים הרוחניים, והם קבעו את כל המציאות הרוחנית של עם ישראל. בהרבה תקנות הם תקנו. אחד מהדברים שהם החליטו זה לבטל את היצר הרע של עבודה זרה. והם התפללו על זה, שמשמיים הסכימו איתם, ובאמת הסכימו איתם משמיים, ואז כתוב בגמרא, יצא גור של אש מקודש הקודשים, הם ידעו שזה היצר של עבודה זרה, הם הבינו את זה, ואז הם פשוט ביטלו אותו. הגמרא אומרת, מה שנשאר בעולם, כי נפלה שערה אחת מהגור הרי הזה, וזה השערה שעושה לנו את כל הטוב ובואו בחיים שלנו, בבחינה הזאת. אבל למעשה ביטלו את היצר של עבודה זרה. באותה תקופה, ההתמודדות הכי קשה של עם ישראל הייתה תמיד היצרה של עבודה זרה. שלושה דברים, אבל זה היה מאוד מאוד מרכזי. אנחנו רואים שאם מסתכלים על ההלכות ועל הגמרא, אנחנו רואים שבעיקר חכמים התעסקו ביצרה של עבודה זרה. זה היה מלחמה, זאת הייתה מלחמה מאוד קשה. זה, כמו שאמרנו, אנחנו לא מכירים את זה. זה לא היה מציאות פשוטה. וכשהם ביטלו את זה, למעשה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה ברור בין הטוב לבין הרע, בין הקדושה לבין הטומאה, בהכרח מה שקרה שירדה ירד כוח חדש של טומאה לעולם, כדי להיות בעצם המציאות החדשה שאנחנו איתה מתמודדים. בורא עולם רוצה שאנחנו נתמודד בעולם הזה, אז לכן ירד משהו חדש לעולם. והדבר החדש שיצא למעשה זה כל התרבות, תרבות יוון. מה שהחליף את היצרה של עבודה זרה זה היה תרבות יוון. מאוד מעניין לראות את זה, אפשר לראות את זה בספרי היסטוריה, בדקנו את זה כמה וכמה פעמים, אפשר לראות, יוון הייתה, עד אז, הייתה המדינה, אחת המדינות הכי עובדי עבודה זרה, הכי אליליות. ביוון, למעשה, על כל דבר היה להם עבודה זרה. היה יוצא לקניות, למסע ומתן, לעבודה, יצרה, היה להם פסל, עבודה זרה של עבודה, פסל של שידוכים, על כל דבר, על ממון, על טיולים, על כל דבר היה להם יצר עבודה זרה. ולכן אנחנו רואים תהליך שאף אחד לא מבין את זה בעולם. מה קרה ביוון באותה תקופה שלאט לאט, זה לקח תהליך של כמה שנים כמובן, ביוון קמים כת חדשה, זה מורדים בכל התרבות היוונית. מי זה היו בעצם? הפילוסופים היוונים הראשונים, שזה כידוע סוקרטס, פיתגורס, שאף אחד לא אוהב אותו, רק בגלל שהוא התעסק גם במתמטיקה, זה לכל אחד יש סיוט עם המשולש של פיתגורס, הנוסחה של המשולש, אחר כך זה אפלטון ואריסטו. והם באמת בתחילת דרכם ביוון הם היו מורדים וכופרים. למה? כי הם התחילו בעצם ליצור שיטה חדשה, לכן לקח כמה זמן להקל את השיטה הזאת. אבל למעשה הפילוסופיה והתרבות היוונית היא בעצם החליפה את היצרה של עבודה זרה. לכן בעצם עד היום, עד שיבוא משיח צדקנו, אנחנו מתמודדים עם הפילוסופיה היוונית. ואפשר לראות את זה עם התרבות היוונית. זה לא רק הפילוסופיה, זה כלל התרבות היוונית. זאת אומרת, בעצם כל ההתלבשות של היצרה עכשיו זה בתרבות יוון, בבחינה הזאת. וכשהם התחילו לקבל את הפילוסופיה, הסיבה שהם קיבלו את הפילוסופיה, כי חכמי ישראל שינו את הנהגת העולם. פתאום הם פחות מתעניינים באלילים, כי אין כבר יצרה בזה. אז הם התחילו להתעניין פחות באלילים, ואז הם מתחברים יותר מפילוסופיה. אני לא זוכר אם הזכרנו את זה, אבל היה להם בשלב מסוים, היה להם אי נעימות כלפי האלילים. אחרי הכל הם היו חסידים שלהם כל כך הרבה שנים, והם עזרו להם, והיה קשר טוב, היה הרבה מערכת יחסים תקינה בינם לבין האלילים. פתאום הם לא רוצים אותם, אז היה להם אי נעימות מזה. אז כתוב בספרי ההיסטוריה, מה הם עשו? הם אמרו סתם כפירה ולבוא... זה כפיית...
כופרים בתורה שקיבלו, הם לא רצו להיות כאלה, אז הם קבעו שכל האלילים ילכו ויגורו על אר, אר גבוה בזה, על איזה אר גבוה, ומתוך הכרת הטוב כלפי האלילים, אחת לשנה הם יעשו תחרויות ספורט למרגלות האר. הם הבינו שאם הם יעשו תחרויות ספורט, זה איזשהו מחווה, זה הכרת הטוב כלפי זה. עכשיו, האר, איך נקרא האר? זה אר ידוע ביוון, האולימפוס. והתחרויות, איך הם היו נקראים? אולימפיאדה. זה, אני לא יודע עכשיו אם זה תקין, זה שהם הביאו זה אחד לארבע שנים, כי לכאורה במקור זה אחד לשנה, יכול להיות שזה ירידת הדורות, אז הם הביאו את זה לאחד לארבע שנים. אבל למעשה, כל המקור של האולימפיאדה, זה ההכרת הטוב שהיה של ליוונים, לאלילים. ואז למעשה, קודם כל, הפילוסופים הראשונים התחילו לשנות את כל המציאות, אחר כך זה היה צריך לרדת לעולם המעשה. לעולם המעשה זה יצא מן הכוח אל הפועל בעיקר למעשה על ידי אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון, הוא נולד באותה תקופה, הוא חי, רבו שהיה איתו מאוד במסירות נפש ובביטול גדול, זה היה אריסטו, הפילוסוף הידוע שלהם, ולמעשה הוא נפגש, אלכסנדר מוקדון, הפגישה הידועה שכתוב בגמרא, הוא נפגש עם שמעון הצדיק. שמעון הצדיק כתוב בפרקי אבות משיירי כנסת גדולה. מפה אנחנו רואים את הסמיכות של הזמנים בין הפילוסופים היוונים לבין אנשי כנסת גדולה. והוא מלך על יוון בג' אלפים 442. זה יוצא לפני ג' אלפים, זה לפני 2500 שנה בערך. אז הוא מלך ביוון, אלכסנדר מוקדון, שש שנים. מעניין שהוא נפטר בג' אלפים 448, באותה שנה גם שמעון הצדיק נפטר. זה הייתה שנה. למעשה הוא כבש את כל העולם. ומה שהוא פעל ביוון, הוא איחד את יוון. יוון היה למעשה שלוש מחוזות והיה ביוון. הוא איחד אותם לעם אחד. השלוש מחוזות שהיו ביוון זה היה אתונה, מוקדוניה וספרטה. עכשיו, כל אחד מהמחוזות גם היה לו אופי שונה. עוד פרט אחד, הם היו מבני בניו של יפת, שבדור הפלגה שהתפלגה הארץ, אז צאצאי יפת עלו לאירופה. כל אירופה זה צאצאי יפת. צפון אפריקה והאזור שלנו זה בני חם מארץ ישראל, ומזרחה זה בני שם. זה מה זה אנטישמי? בני יפת נגד בני שם. האנטישמי זה נגד בני שם. זה לאו דווקא נגד עם ישראל אנטישמי. השורש של האנטישמיות זה בעצם, בעיקר זה כנגדנו, אבל במקור זה בעצם בני יפת ובני חם כנגד בני שם. היום אולי רואים את זה בהלכה למעשה, בנקודה הזאת. אבל הכל פנים, הם היו בני יפת. יוונים, הרומאים, הגרמנים, כל אירופה זה בני יפת. אז הוא ייחד את השלוש מחוזות האלה, ובעצם יוון זה שלוש המחוזות האלה, אתונה, ספרטה ומוקדוניה. עכשיו, לכל אחד מהמחוזות האלה היה אופי ותרבות שונה. בני אתונה זה היו, החוכמה היוונית הצמחה באתונה. לכן יש את המושג בגמרא, סבי דה באתונה. סבי דה באתונה זה הפילוסופים היוונים. במוקדוניה הם היו מאוד מאוד גיבורים של מלחמות, לכן גם אלכסנדר בא ממוקדוניה. המלחמות של יוון זה בעיקר יצא ממוקדוניה. ספרטה זה העניין של תרבות הגוף. הם העריצו מאוד מאוד את הגוף, הספרטה, ועד היום. זה ספורט. ספורט, המילה ספורט, זה בעצם מקורה בספרטה. למעשה, השלוש מחוזות האלה שהתאחדו ליוון ושלטו, אלכסנדר מוקדון כבש את כל העולם של אז, והיוונים היה להם שלטון על העולם בערך 250 שנה עוד אחרי זה. במלחמות החשמונאים הם התחילו להתמוטט. זה היה בעצם ההתמוטטות שלהם, במלחמות עם החשמונאים. אבל הם שלטו, וחז"ל קוראים לגלות יוון, אחד מארבע גלויות שעם ישראל עבר. מכאן רואים את העומק והעוצמה של יוון. השלוש נקודות האלה, שזה אתונה, מוקדוניה וספרטה, הם למעשה שורש כל כוחות הטומאה שנלחמים כנגד הקדושה. כאשר הפילוסופיה היוונית, שזה מאתונה, זה הקליפה והטומאה כנגד
התורה, ובעיקר נגד התורה שבעל פה, וזה ההסתרה והאטומה כנגד אור הנשמה. כי אור הנשמה, כמו שדיברנו קצת, זה אור המחשבה, זה כוחות המחשבה של האדם, זה נקרא אור, אור הנשמה, וכנגד כל אחד מהחלקים יש כוח של טומה. הטונה זה כנגד, זה הקליפה שעומדת כנגד הנשמה, ועיקר ההתמודדות עם הפילוסופיה ועם המחשבה הזאת, המחשבה המערבית, זה למעשה התורה שבעל פה. לכן, ככל שהתעצמה הפילוסופיה היוונית, גם התגלתה בעם ישראל התורה שבעל פה. אנחנו רואים שכל התורה שבעל פה שיש בידינו היום, זה הכל מבית שני, זה לא מבית ראשון. זה המשנה, הגמרא, המדרשים, הזוהר הקדוש. כל התורה שבעל פה, הכל זה רק מתקופת בית שני. מדוע? כי התורה שבעל פה היא זאת שעומדת כנגד הפילוסופיה היוונית. נרד לבחינה של מוקדוניה, זה כנגד הכוח המתנגד בעצם לקדושה שבלב. זה בחינת הרוח. כי מוקדוניה זה הגבורות, זה הגבורות שבתומה. מה זה? זה מלחמה, כעסים, הקפדות, התנצחות, ניצחון. זה כל הבחינה של מוקדוניה. כנגד זה, זה תיקון המידות שבלב. זה אהבה, רחמים, נתינה, סליחה, המכילה. זה מה שעומד, זה לעומת זה. לכן זה כנגד הלב. ספרטה, שזה תרבות הגוף, זה כנגד הבחינה של הנפש. כי הם עוד, אצלהם העניין של הכוח הגופני בתור ספורט, והיופי של הגוף, זה היה הערך העליון בספרטה. כי הספורט והתאווה הידועה זה טרי רעין, זה לא מתפרשים. זה מאוד, יש בזה חיבור וקשר מאוד בין שתי הדברים האלה. הריצו את הגוף. זה הנפש הבהמית למעשה. לכן, תרבות יוון כללה למעשה את כל השלוש בחינות האלה. הכוח באטומה שעומד כנגד הנשמה, זה הטונה, הכוח שבלב זה מוקדוניה, והכוח שבנפש זה ספרטה. לכן המלחמות, עם המלחמות של עם ישראל, של החשמונאים, כנגד היוונים, זה היה כנגד כל הקומה של הטומה. והמסירות נפש של החשמונאים, זה הוליד למעשה את כל העניין של חנוכה. לכן חנוכה, החשיבות הגדולה שלו, שזה מאיר מאוד את כל המלחמה כנגד, ממש המרכבה, קומת הטומאה, כנגד קומת הקדושה, זה בא לידי ביטוי במלחמות החשמונאים. זה הסיבה העמוקה שבעצם משמיים רצו שיהיה חג לדורות. זה לא רק היה משהו מקומי, כי זה עניין מאוד כללי. כל המלחמות של עם ישראל כנגד הטומאה הם בעצם ענפים של המלחמה של החשמונאים כנגד היוונים. לכן גם היה את המושג שנקרא מתייוונים, וזה צריך לדעת, אחוזים מאוד גדולים בעם ישראל נתפסו לתרבות היוונית. כי לכל אדם יש חולשה, או היום בדור שלנו כמעט זה לא מוכר, אבל פעם זה היה בפילוסופיה היוונית. היום הדור לא חושב במקומות האלה, הכוונה. חושב הרבה, אבל לא במקומות האלה. אבל אנחנו רואים, עד לפני כ-100-200 שנה, אחורנית עוד יותר, רואים התמודדויות מאוד קשות בין התורה שבעל פה ובין המחשבה הפילוסופית היוונית. אחד ההשלכות של זה היה הצדוקים. צריך לדעת, הצדוקים, הנצרות, כל הדברים האלה, זה לא היו דברים פשוטים. בתקופתם היה להם מלחמות מחשבתיות מאוד מאוד קשות. רואים, חכמי ישראל היו צריכים להתנצח מאוד עם הצדוקים, אחר כך עם התלמידי הישעו. זה כתוב בגמרא. בדרך אגב, יש דבר מאוד מעניין בגמרא, במסכת סנהדרין דף מם דלד, היה בגמרא קטע של גמרא שכבר הרבה שנים הורידו אותו, הסיפור של הישעו והתלמידים שלו, זה לא מובא בשום מקום, כי זה הצנזורה, אנחנו החלטנו להוריד את זה בגלל הצנזורה, בגלל החשש. עכשיו יש הוצאה מטיפתא, מי שמכיר את הגמרות מטיפתא, בדף מם דלת עמוד א', שם הם מביאים את הסיפור של הזה, הם הביאו את זה, הם לא הדפיסו את זה בגמרא, הם הדפיסו את זה בפירוש שלהם. אז הם מביאים שם את כל הסיפור שהיה. אז זה מאוד מעניין שהם הוציאו, זה, למעשה, מי שהוציא אותו להורג זה לא היה הרומאים, זה עם ישראל הוציא אותו להורג, את הישעו ואת התלמידים שלו. אז היו לו שלושה תלמידים מאוד קרובים אליו שגם אותם הוציאו להורג. מה?
מסכת סנהדרין דף מ"ד, זה בפירוש, במטיפתא זה מובא הסיפור שלהם. זה גם מובא בהגאות וציונים על הגמרא, הסיפור הזה. ואז רואים, לפני שהוציאו אותם להורג, הם התווכחו עם חכמי ישראל. זה לא... הם הביאו להם ראיות מפסוקים שהם זכאים, התלמידים של הישור. לדוגמה, אם הם היו מביאים בדור שלנו את הדוגמאות האלה, לא בטוח שהיינו יודעים לברר אותם. החכמים אומרים שזה היו דוגמאות של שטות, אבל הם ידעו לברר את זה. הם גם ענו להם, הם טענו טענות, וגם יש שם דו שיח שלם בין התלמידים לבין החכמים. אבל על כל פנים, כל המחשבה שהיא כנגד המחשבה של התורה, למעשה השורש שלה זה בסבי דבעתונה, זה עד היום. לכן מי שיודע באוניברסיטאות לומדים את החוכמה הזאת. לכאורה, מה יש ללמוד באיזה פילוסוף מלפני 2500 שנה, מאז כמה עברנו? לא, רואים לא. זה עדיין שורש של כל המחשבה המערבית, הפילוסופיה היוונית, ואי אפשר לברר את זה אלא על ידי התורה שבעל פה. התורה שבעל פה זה למעשה מברר, זה מברר את כל הנקודה הזאת. אבל בדור שלנו אנחנו בבירור אחר, לכן פחות מורגש אצלנו כל הנקודה הזאת. ודרך אגב, שהדורות שבירו את זה, הם משאלה פילוסופית היו יכולים לא לישון לילות, מרוב שזה יטריד אותם ויסיק אותם וזה. לכן הרמב״ם כתב כנגד זה את הספר הידוע, מורה נבוכים, כי זה יטריד מאוד את בני דורו, השאלות הפילוסופיות. היום שרואים את השאלות הפילוסופיות, אדם לא, קודם כל בכלל לא מבינים בכלל מה הם רוצים. כאילו, מה אכפת לי אם המחשבה היא בעולם כזה, בבחינה כזאת? יש להם כל מיני שאלות כאלה. בדור שלנו לא נמצא מישהו שבכלל מתעניין בדברים האלה. לאף אחד זה לא אכפת בכלל. עכשיו, זה לא בגלל שאנחנו ביררנו את זה, אנחנו ירדנו פשוט לבירור אחר. משמיים, אנחנו מבררים מקום אחר. אצלנו הבירור זה הרבה יותר בבחינת רוח ונפש, שזה כנגד מוקדוניה וספרטה. וככל שיורדים, יורדים יותר ויותר לנקודה של הבירור של הנפש, הנפש הבהמית, שזה רואים פשטות תאוות. אני לא זוכר אם הזכרנו את זה, קצת דיברנו על הנקודה הזאת, אבל רבנו ארי כותב, משכן הנפש, שזה הנפש הבהמית, זה בכבד. והרוח היא בלב. אבל צריך לדעת, יש שידורים והקרינה. הנפש משדרת ללב, הלב משדר לנפש, וזה הסיבה הפנימית שכל כך קשור. הנפש הבהמית זה התאווה, והנפש הרגשית זה הרגש. מכיוון שהם משדרים זה לזה, לכן יש קשר מאוד גדול בין התאווה לבין הרגש. הנפש הבהמית שמשכנה בכבד, היא משדרת ללב, אני רוצה תאווה. הנפש הבהמית אומרת, אני רוצה תאווה. יש פה עוגת קצפת, אל תבלבלו לי את הראש, אני רוצה את זה. אז היא משדרת את זה ללב. פתאום הלב מתחיל להרגיש רגשות של אהבה ושל געגועים ושל כיסופים, ופה מתפתח למעשה עולם של דמיון שלם בדבר הזה. כי באמת הנפש היא מאוד פשוטה. היא אומרת, שמע, יש פה עוגת קצפת, אני רוצה את העוגת קצפת, אל תבלבלו לי את הראש. רק מה, הלב של האדם אומר, רגע, אני יודע, בוא נבדוק אם היא קודם כל, אם זה בריא לאכול אותה, אם מותר לאכול אותה. הנפש אומרת לי, לא מעניין אותי, אני רוצה את זה. אז היא משדרת, שהיא משדרת את זה ללב, זה מתחיל להיכנס לתוך עולם הרגשי של האדם. ופה נעשה בעצם הבלבול הגדול. זה כבר האדם לא יודע, זה רגש, זה תאווה, מה הולך פה? זה מהלך שלם, זה דו שיח שלם. ואז הלב מתחיל גם להתבייש קצת. אולי זה לא כל כך תקין, אז הוא משדר את זה למוח. זה הכל שידורים בין מוח, לב וכבד, שזה תאווה, הרגשה ומחשבה. אז הרגש משדר למוח, תראה, אני לא יודע אם אני רוצה דברים נכונים או לא נכונים. אתה יודע לברר את זה? אז זה המחשבה של כנגד הקדושה. היא אומרת, מה הבעיה? אנחנו ניצור עכשיו תרבות שלמה שזה מותר. זה לא בעיה, ליצור עכשיו פילוסופיה שלמה, אין בזה שום איסור, מותר לך, מותר לך, מותר לך, הדבר הזה. ואז מתחיל להיות שלמות בין המוח לבין הלב לבין הנפש, הכל מותר, הכל בסדר, אבל מכיוון שזה מתחיל בעצם מהנפש, והנפש היא מחוברת עם התאווה, לא יודעים את זה. אבל כתוב בספרים הקדושים, בפנימיות של התורה כתוב דברים נוראים. זה ברגע שאדם מתחבר עם הקומה הזאת, שין דלדים מתחילים להיכנס בתוכו, מזיקים, רוחות של מזיקים. לכן
זה הסיבה שמי שנופל, אנחנו לא שופטים אף אחד, כי הדור שלנו זה תינוקות שנשבו, אנחנו רק מסבירים את התהליך שקורה, זה לא שיפוט. הדור, עמך בית ישראל, צדיקים וזה, תמימים ושוגים בדבר הזה. אבל מסבירים מה באמת קורה. שהנפש, אם היא רוצה את התאווה, היא משדרת את זה ללב. הלב מתחיל להרגיש מאיזה רגשות כאלה של כיסופים, של... עכשיו, מה הוא מרגיש? שפה זה כבר התאברות של הסמך מהם בתוך הלב של האדם. מה הוא מרגיש? מדובר פה על גן עדן. בעוגה הזאת יש אורות של גן עדן. אם אני אקבל את העוגה הזאת, אם אני אשיג את התאווה הזאת, זה לא רק התאווה. זאת אומרת, אני בעצם נכנס בדבר הזה לתוך הגן עדן. ואז הוא אומר, רגע, אני מבולבל, יש מוסריות, יש איזה צדק, וזה נכון לעשות, ואז הוא מעביר את זה למוח, את השידורים האלה. והמוח הוא חכם, יהודי זה. כתוב את זה בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבודים, כולנו יודעים את התורה כולה, מיד הוא מוריד שכל חדש בא לעולם, הכל מותר לך, הכל מותר לך, והוא מסביר את זה. תכף נראה, יש לו הסברים, זה הכל מסתדר, הדבר הזה. ואז האדם בעצם בונה קומה שלמה של התחברות עם התאומה. עכשיו, הנקודה, מה שלא יודעים, שברגע שהולכים במהלך הזה, מתחברים עם רוחות וכוחות. זה לא פשוט. זה לא סתם תאווה. כל תאווה זה נכנסים רוחות של, לתוך כל הקומה. נכנסים, קודם כל האדם יהיה מבולבל בשכל. והבעיה הכי גדולה, מה שקורה לו בלב. מה קורה לו בלב? רוחות לא טובות מתחילות לנשור בלב. איך זה מתגלה בתוכנו? זה כל המצוקות הרגשיות שקורה עכשיו, זה הכל הכוחות האלה. פתאום אנשים חרדות, דיכאונות, עצובים, כועסים, מקפידים, הכל מתניה טוב ובואו שלם. זה ממש טוב, זה בארץ אתה טוב ובואו, זה מה שקורה בלב שלנו. זה המציאות שקורית לנו בתוך הלב, זה מזיקים, מסתובבים שם בלב. שאנשים מסכנים, לא מבינים מה קורה, הם לא יודעים למה זה קורה. ככל שאדם מתחבר עם הקומה הזאת, הוא מתחבר בעצם עם יזיקים. היום, למעשה, אמרו לי את זה לפני כמה שנים, ידיד שלי שהוא פסיכיאטר, 90% משתמשים בתרופות הרגעה למיניהם, זה היסטוריה. זה היום עבר את ה-95% בפשטות כבר. מי שהיום לא צריך הרגעה, זה מישהו שמחובר איכשהו עם רבנו, מתבודד, צועק, אומר הרבה תהילים, איכשהו ניצול מהמשככי כאבים. אני אומר, אנשים, בחורים ספרים לי, אנחנו לוקחים סמים וזה, לא, זה לא סמים, זה משככי כאבים. היום בדור שלנו זה כבר לא, אף אחד לא מתכוון כבר לאיזה חוויה. רק איך אני מרגיע את הכאבים שיש בתוכי בדבר הזה. זה הכל הקומה הזאת, זה בעצם בניית הקומה הזאת. לכן, יוון היא השורש של כל הזה, של כל המציאות הזאת. לכן המלחמות של החשמונאים, זה, החיצוניות זה כפשוטם, היו מלחמות. אבל הפנימיות זה הייתה, זה בעצם היה לתקן איזה, לעשות, להמשיך כוח לעם ישראל כנגד המלחמה הזאת. אז המלחמות של החשמונאים זה היה מסירות נפש מאוד גדולה. והם ידעו לראות ולהתבונן בזה שזה לא קשור בכלל לדברים גשמיים. זה לא, זאת אומרת, הכוונה, זה לא דברים שקשורים במלחמות, זה לא דברים שקשורים בטבע. כי בטבע לא היה שייך להם לצאת למלחמות כאלה. זה, בהתחלה הם היו עשרות, אז הם 20. חשמונאי, מתתיהו, חמשת בניו יוצאים כנגד 5,000 חיילים, כנגד 10,000 חיילים. וזה מלחמות פנים בפנים. אז איך בכלל, מי יוצא למלחמה? מי הולך 10 אנשים, הולכים ללחם 10,000 אנשים? מה זה שייך בכלל לעשות את זה, בדבר הזה? ואחר כך זה, הצטרפו לחשמונאים עוד אנשים, אבל ככל שהצטרפו לחשמונאים, הם הלכו וגדלו. והיו מלחמות של מאות אנשים, היו החשמונאים, כנגד מאות אלפים שלהם. במלחמות האחרונות הם הגיעו מאות אלפים. מי הולך? עכשיו, זה גם לא מלחמות של טכנולוגיה, מטעני חבלה, טילים, אטום. המלחמות, צריך לדעת, היו פנים בפנים. זאת אומרת, לקחת חרב, אם נוריד את זה למספרים, שזה כתוב, זה על כל אחד מהלוחמים של החשמונאים היה צריך לקחת, תלוי לפי הכוח שלו. החיילים החלשים לקחו 1,500 יוונים, אבל החזקים לקחו 4,000. יהודה היה אומר ללזר, הוא היה מפקד, אחרי שמתתיהו כבר לא יכל להילחם, אז הוא מינה אותו. אז מתתיהו, יהודה, היה אומר לאלעזר, שהיה אחר הזה, הוא אומר, אלעזר, אתה רואה בפינה השמאלית,
יש שם 2500 יוונים, זה שלך. פעם הוא היה יותר חזק, הוא היה לוקח 4,000. ככה הם נלחמו. עכשיו הוא רץ עם חרב ל-2,000 לוחמים. מה, זה הגיוני לעשות את זה? אז למעשה, כתוב במדרש ובמגילת חשמונאים, כתוב את הסדר האימונים שלהם לקראת המלחמה. עכשיו אנחנו רוצים, אני מנסה למצוא מישהו שמכיר זה, באגף מבצעים של צה"ל, שיעבירו את הסדר אימונים האלה. כי אם הם הסכימו לקבל את זה, זה הצליח. זה אם היה להם 3 ימי אימונים. לחשמונאים היה 3 ימי אימונים במקום שנקרא מצפה. המצפה, יש שאומרים שזה קבר שמואל, אזור קבר שמואל הנביא, אם לא זה ליד. זאת אומרת, זה באזור של צפונית לירושלים. המצפה היה 3 ימים, לפני כל קרב, 3 ימי אימונים. עכשיו זה כתוב. אגב, מבצעים של צהל חייב לאמץ את זה. אם לא, אז החיילים יאמצו את זה. נראה לי שהם מאמצים את זה, החיילים, בלי המפקדים. אז כתוב, זה מעניין. מה הם היו עושים בשלושה ימים האלה? דבר ראשון, קודם כל תענית. עכשיו, ניסיתי לברר אם זה תענית של 3 ימים רצוף או בלילה הם אכלו, לא מצאתי. אז בוא נגיד שהמינימום זה, קודם כל ביום עושים תענית. ככה יוצאים למלחמה, מתענית. מה עושים בתור? טוב, בסדר, מה עושים כל היום? כל היום עושים התבודדות, תפילות והתבודדות. יודע מה קיבי היה כותב תפילות. עכשיו, מה היה התפילה המרכזית שלהם? התפילה המרכזית שלה הייתה מסירת מודעה, גילוי דעת. אנחנו לא יודעים להילחם. אנחנו לא יודעים להחזיק חרב. כל מה שאנחנו יודעים להחזיק זה סכין. הם היו כהנים, לשחוט קורבנות בבית המקדש. מאיפה אנחנו יודעים בכלל להילחם? אנחנו לא יודעים להילחם נגד אף אחד. אין לנו שום כוח להילחם. מעולם לא התאמנו כנגד אף אחד. אז אנחנו רוצים למלחמה על דעת זה שאתה עושה את כל המלחמות. אנחנו לא נלחם, אנחנו לא יודעים להילחם. אנחנו נרים את החרב, נעשה תנועות בידיים, ואתה תילחם. כל הניצחונות היו על הבסיס הזה, של לעשות 3 ימי תענית, התבודדות, ולמסור לקדוש ברוך הוא בתפילות שהיו כתובות. יהודה כתב להם תפילות. אנחנו לא יודעים. יהודה אמר לקדוש ברוך הוא במפורש, אני מעולם לא הייתי חייל, מעולם אני לא יודע להתמודד, אני יודע, אבא שלי לימד אותי את עבודת הקורבנות בבית המקדש. חוץ מזה אני לא יודע לעשות כלום במלחמות. אין לי שום מושג. זה היה הניצחונות של עם ישראל. כשעם ישראל מגיע למקום הזה, פה מתחילים כל הניצחונות של עם ישראל. ואז מתקיים הברכה שיעקב בירך את יהודה, קרא רבץ כארי וכלבים מהקימנו. מה זה קרא רבץ כארי? שהאריה יוצא לתקיפה, אתם יודעים מה הדבר הראשון שהוא עושה? הוא קורע. למה הוא קורע? כי על ידי הקריאה, הגוף שלו מקבל כוח של זינוק וריצה יותר מהר. אז ראיתי, כמה מפרשים ראיתי שכתבו את זה, פירוש נפלא מאוד על הדבר הזה, אומרים שזה המהות של עם ישראל. כל ירידה של עם ישראל זה קרא רבץ כארי. העם ישראל שהוא יורד, זה רק בשביל לזנק עוד יותר חזק. אין חולשה אמיתית בעם ישראל. עכשיו, אם נתרגם את זה יותר הלכה למעשה, כל הנקודה של הירידה של עם ישראל זה להגיע למצב שנסמוך את דעתנו רק על הקדוש ברוך הוא. כל הכוח שלנו נובע בעצם מהנקודה הזאת. וברוך השם, עכשיו כל השנים האחרונות, כל כך הרבה טלטולים וניסיונות עם ישראל עבר, רואים, ככה אני שומע, כמו שאמרנו, אתמול גם דיברתי עם חיילים, רואים את זה שהנקודה היום של הצבא זה כבר מצוקת הנפש, בורא עולם, רק אתה, רק אתה תעזור לנו. הם יוצאים עם תיקון הכללי, עם התקשרות עם הצדיק, התקשרות עם השכינה. שמעתי איזה מישהו שדיבר, הוא אמר, רק בורא עולם נמצא איתנו בתוך המלחמה הזאת. זה הכוח האמיתי של עם ישראל. אז היסוד הראשון במלחמה של החשמונאים, כי זה בעצם כל הדורות. זה לא היה, כמו שאמרנו, זה כלליות. לכן בחנוכה מתגלה עניין הנקודה הכללית. זה מתגלה שקודם כל הכוח שלנו זה בהתבטלות לקדוש ברוך הוא. מה זה התבטלות? אני לא יודע כלום, אני לא מבין כלום, אני לא יכול ללחם נגד אף אחד. עם היצר הרע שלי אני לא יכול ללחם, אני יכול ללחם עם מישהו בעולם. ברגע שאדם מגיע לנקודה הזאת, זה הנקודה הראשונה של כל הכוח של עם ישראל. ואז כלבים מי כמנו. מה זה כלבים מי? פתאום קמים כמו לביאים. רואים, לפני המאורעות האלה, הם היו בטוחים שעם ישראל נמצא בחולשה הכי גדולה. בחיצונית זה היה גם נראה.
הפגנות, מחלוקות, כל מה שקורה, ברגע אחד, פתאום רואים שבעצם זה כמו אריה קם, ברוך השם, שזה ימשיך. עוד נקודה במלחמה, כי זה באמת מלחמה רוחנית, עוד נקודה זה, נראה קצת אחורה, שבוע שעבר דיברנו על המאבק שהיה למלאך עם יעקב, בבחינה והיבק ישימו עד עלות השחר, שזה האבק, שזה הנשמות שנפלו לאן של הדור שלנו, ויעקב כבר התחיל להיאבק עליהם. לכן כתוב, מלמד שלו אבק עד כיסא הכבוד, מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד, זה מהעקבת את המשיכה, התיקון של הנשמות שלנו. יש עוד נקודה אחת, שלא כל כך דיברנו עליה, שכתוב שהמלאך, תוך כדי המלחמה, נגע בגיד הנשה של יעקב אבינו. גיד הנשה זה מעשה גיד ש... בבהמה זה מצויר בצורה מדויקת, כי חייבים לדעת מה זה גיד הנשה, כי אסור לנו לאכול את זה. זה נמצא למעשה במקום הגבוה ביותר של הרגל, יש שם גיד, וכמעט במקום של החיבור. הרגליים של הבהמה הרי מחוברים לגוף שלה. אז בחיבור בין הגוף לבין הרגל, שם נמצא גיד הנשה. יש פרק שלם במסכת חולין על העניין של גיד הנשה. אז גם זה נקרא פרק גיד הנשה. בגמרא יש שאלה מעניינת שמתעוררת. כתוב, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, והיגע המלאך, והיגע בכף ירך יעקב, ועל כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. השאלה היא, איזה גיד אסור בבהמה? כי לבהמה יש שתי רגליים אחוריות, בשתיים יש גיד, את גיד הנשה. האם רגל ימנית אסורה, או רגל שמאלית אסורה? הגמרא דנה את זה. פשוט המשנה כתוב, שתי הרגליים אסורות. כתוב, גם רגל ימינית, גם רגל שמאלית. בגמרא המובא, דעה נוספת. רבי יהודה אומר, רגל אחת אסורה, והדעת נוטה שזה רגל ימין. מה זה הדעת נוטה? זה גם כן שאלה. זה לא לשון. אתה סובר שזה רגל ימין. תגיד, זה רגל ימיני, סברה. מה זה הדעת נוטה שזה רגל ימין? הגמרא בעצמה שואלת את השאלה. מה התכוון רבי יהודה שהוא אמר, הדעת נוטה רגל ימין? על כל פנים, רואים שיש דעת חכמים, הלכה כמותם, שתי הרגליים אסורות. ויש דעת רבי יהודה שזה רגל ימין. לפי הגמרא, שם מציינת, לפי הדעה של רבי יהודה, לפי הדעה של חכמים, איך המלאך היה בשעה שהוא נאבק עם יעקב. לפי רבי יהודה שרק רגל ימינית עשה, אז אומרת הגמרא שהמלאך היה מצד ימין של יעקב, ולכן שהוא נגע, הוא נגע ברגל ימינית. לכן רבי יהודה סובר שזה היה רגל ימינית. החכמים שאומרים שתי הרגליים, המלאך היה מאחורי יעקב אבינו וחיבק אותו בידיים ונגע בשתי הרגליים שלו. זה, שראיתי את המלאך הזה בגמרא, לכאורה היה, לא יודע אם היה אז מצלמות, כי עכשיו אם יש שאלה בהאבקות חופשית, היום ברור השם הכל מצולם, צריך איזה צילום, אולי למעלה יש איזה צילום, אפשר להוריד צילום. הרי זה לכאורה אומר, אומר דרשני, וכי חזל מתחילים לדייק איך בדיוק היה, איזה שיטת לחימה הייתה שם, מי עמד, באיזה מצב יעקב עבד עם המלאך, לימין, שתי רגליים, אולי זה שמאל, זה תלוי איך הוא עמד. היום מנתחים את זה, היום יש מצלמות, כל ההפקות חופשית, אז מצלמים את זה, אחר כך מסיקים מסקנות, איך לשפר את ה... וזה. מה, איך חזן נכנסים בכלל לשאלה כזאת ולנושא כזה, בהפקות של יעקב אבינו עם המלאך? הרי זה ברור, ודאי שזה היו דברים רוחניים מאוד. ולכן רבנו ארי יש לו שם הסבר נפלא מאוד מה היה באמת שם, מה קרה שם באמת, כי אנחנו מבינים שזה דברים רוחניים מאוד עמוקים דבר הזה. אז רבנו ארי אומר שבאמת המלאך נגע ברגל הימנית של יעקב. ולמה נאסרה הרגל השמאלית? מכיוון שיש כזה דבר, אנחנו לא מבינים את זה, אבל אנחנו שומעים רק מה שאומרים לנו. בקבלה כתוב שיעקב היה, הוא כנגד עולם רוחני בעולם האצילות שנקרא תפארת או זיר אנפין, ואילו רחל זה כנגד השכינה. עד מתן תורה, וגם במתן תורה זה היה רק זמני, ואחר כך עד בניין בית המקדש הראשון, מבחינה רוחנית זה נקרא שיעקב ורחל עומדים אחור באחור. אחור באחור הכוונה הם עומדים בצורה כזאת, בצורה כזאת. מסביר רבנו ארי הקדוש, בשעה שהיה המאבק בין יעקב למלאך,
אז השכינה הייתה אחור באחור, אז רחל הייתה איתו אחור באחור. ברגע ששני אנשים עומדים אחור באחור בצורה כזאת, הוא נגע ברגל הימנית של יעקב, אבל וזה עבר לרחל. איפה זה עבר לרחל? לרגל השמאלית. אז רבנו אומר, רבנו הרי מסביר, לכן שתי הרגליים אסורות. וזה הדעה, באמת ההסבר היותר עמוק ופנימי, מדוע שתי הרגליים אסורים. כי הוא נגע ברגל הימנית של יעקב, שזה הרגל השמאלית של רחל. הרגליים זה מידות רוחניות כידוע, זה הכל מרמז על עניינים ומידות רוחניות. הרגל הימנית של יעקב זה הנצח, זה הנצח של התפארת. והרגל השמאלית של רחל זה האות של השכינה, של המלכות. קצת, בוודאי שאין סוף סודות יש בדבר הזה, רק מה אנחנו יכולים להבין מזה הלכה למעשה? מה זה אומר? שזה, יש פה נגיעה בנצח של התפארת ובעוד של השכינה. זאת אומרת, יש פה דבר מאוד עמוק שרבנו ארי בכמה מקומות קצת פותח את הנקודה הזאת. כל הדברים הרוחניים העליונים שהם סודות ואנחנו לא מבינים אותם, צריך לדעת, כולם מתבטאים ומתגלים בנפש האדם. זה הכל בעצם פעולות על המציאות שלנו. הנצח, הרגל הימנית של יעקב, שזה הנצח, שזה נגיעת המלאך ברגל הימנית, זה כנגד השכל, בחינה מסוימת בשכל של האדם, בשכל האלוקי שבאדם. למעשה מה שאנחנו היום קוראים דעת תורה. יש פה איזו פגיעה באיזושהי בחינה מסוימת בדעת תורה. הנגיעה שזה עבר לרחל ברגל השמאלית, שזה כנגד ההוד, זה כנגד בחינה מסוימת בלב של האדם שנקראת הוד. כי התפארת זה כנגד השכל, והמלכות זה כנגד הלב. אז יש פה נגיעה בעצם, יש פה איזה חסרון מסוים בנקודה של ההבנה והשכל שלנו, וכנגד זה יש גם פגיעה, חסרון ונגיעה של המלאך בלב שלנו. וזה נקרא הנצח וההוד, הנצח של יעקב וההוד של רחל, לכן שתי הרגליים אסורות. מה זה אומר הלכה למעשה? מה זה הנקודה הזאת? הנקודה של ההוד, נקודה של ההוד, רבנו ארי כותב בכמה מקומות, זה המקום הכי קשה לתקן. הרבה הרבה דברים בגאולה תלויים בנקודה של התיקון של ההוד. ומהו ההוד? הלכה למעשה, מה זה אומר ההוד? הוד זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. פירוש הדבר, מהנגיעה הזאת של המלאך נפגע ההוד שבכל הנשמות. לכן קשה לנו מאוד להודות לקדוש ברוך הוא. להודות, זה, אין הכוונה רק להגיד תודה. גם אמירת תודה זה בחינה, אבל זה עדיין בחינה מאוד חיצונית. להודות לקדוש ברוך הוא, כמו שיהיה לעתיד לבוא שיתוקן העוד, מה נאמר על הזמן הזה? נשמת כל חי, ואילו מלא שירה קיים, ושוננו רינה כהמון גליו, אין אנחנו מספיקים להודות ולהלל. היום, ששומעים, ברוך השם, שיחות, התחזקות, רבנו, רבי נתן, הרב שלום ארוש, העיקר זה להודות, ברוך השם, דברים אמיתיים. הרבה פעמים אומרים לי, וגם בדידי העבודה, הולכים להתבודדות, הולכים לתפילה, ומתחילים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. על פי רוב, על פי רוב, מה אנחנו מרגישים? בין 5-10 דקות, אדם אומר, טוב, זה, אמרתי תודה, מה העניין עכשיו להגיד עוד פעם תודה? משעמם, בסדר, אמרתי תודה. זה הנגיעה של המלאך בהוד, זה הנקודה של ההוד. מה הכוונה? מה זה הנגיעה בלב, שרחל היא כנגד הלב? אין הרגש. לא מרגישים את השמחה ואת ההתעוררות של הלב להודות לקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו אומרים, טוב להודות לשם, דוד המלך אומר, טוב להודות לשם ולזמר לשמחה עליון. לכאורה, למה הוא הסמיך עניין של שירה, לזמר, לעניין של ההודעה? כשהנקודת ההוד מתוקנת, כשנקודת ההוד מתוקנת, אדם רק יתחיל להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, לא יוכל להפסיק. פתאום כל הלב שלו יתמלא בכזה שמחה, בכזה הרגשה. מה, בורא עולם מחיותי כל רגע. פתאום נתחיל להרגיש את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, אז אנחנו לא נפסיק להגיד תודה. כמו שאנחנו אומרים, בנשמת כוחי. לעתיד לבוא, ואילו פינו מלא שירה קיים, אין אנחנו מספיקים להודות. כמה שנודה, זה עדיין נרגיש שלא יצאנו ידי חובה. זה כבר משהו שבלב, זה זרימה בתוך הלב, זה לא יש שכל. אנחנו רואים את זה עכשיו, וזה המצב שצריך להיות, ואנחנו יודעים, בפעם הבאה שנלך להגיד תודה, נגיד 5 דקות תודה. קודם כל זה מעלה גדולה להגיד היום 5 דקות, לא מזלזלים בזה, אבל זה בעצם הנגיעה, זה החסרון של נקודת ההוד. הנקודה של הנצח, מה זה הנקודה? הנצח כנגד זה השכל.
הנצח זה השכל והעוד זה הלב. זה לתקן חוכמה, חוכמה תורה, חוכמה אלוקית כזאת שתוביל את האדם באמת לבוא לתיקון הנצח, לתיקון ההוד, לתקן את הלב שלנו. אחרי שהלב נפגע ולא נפגם ולא מרגיש את זה, יש מסך, לא מרגיש את זה, זה הנצח, זה אומר שהנצח אומר חשוב מאוד להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. זה אמת, זה ודאי שזה אמת, אבל זה כותרת. עכשיו צריך עצות הלכה למעשה איך מגיעים לנקודה הזאת שאנחנו באמת נרגיש את זה בלב שאנחנו רוצים להגיד את התודה הזאת. לכן זה שתי תיקונים, זה השתי רגליים שאסור גד אנשי. רגל אחד זה הנצח, זה השכל והעצות איך מגיעים לנקודה שנרגיש את זה בלב, וההוד זה להרגיש את זה בלב. לכן זה שתי הבחינות האלה, וזה הפנימיות והסוד של שתי הגד אנשי אסור בשתי הרגליים של הבהמה, כי צריך לתקן את זה. אומר רבנו אריה הקדוש שהצדיקים במשך הדורות עסקו בתיקון הזה. הראשון שעסק בתיקון הנצח זה היה שמואל הנביא. לכן כתוב אצל שמואל הנביא, גם נצח ישראל לא ישקר. הוא כבר התחיל לתקן את כל הצינור הזה, את כל המהלך הזה, התיקון הרוחני שנקרא הנצח. הוא התחיל לתקן את זה. מי היה הראשון שהתחיל לתקן את ההוד? אומר רבנו אריה הקדוש, אומר במפורש, זה היה מתתיהו ובניו. החשמונאים היו הראשונים שתקנו את ההוד. לכן כל העניין של חנוכה זה כנגד תיקון ההוד, כנגד הבחינה הזאת. למעשה בחנוכה נעשה תיקון כללי מאוד של מידת ההוד. להכריח את הלב שלנו להרגיש שמחה זה לא קל, הלב לא תמיד שומע מה שאנחנו אומרים לו. עכשיו בן אדם, בדרך כלל, ברוב המקרים, נבוא לתפילה, נבוא להתבודדות, ונחליט, נגיד ללב שלנו, לב, אתה שומע? עכשיו תודה לקדוש ברוך הוא בשמחה. הוא לא תמיד שומע לנו. יכול להיות שכן, אפשר להיה לנסות את זה מדי פעם, אבל זה, לצערנו הרב הוא עדיין מסרב הרבה פעמים. למה הוא מסרב? זה הנגיעה של המלאך בהוד של, במידת ההוד. פגם את המידה הזאת. לכן תיקון נאוד בחנוכה יש הערה גדולה מאוד, נמשכת הערה מאוד גדולה לתקן את ההוד, כי כל זה התבטא בניצחונות ובנס של פח השמן, אבל זה הפנימיות של זה, זה להאיר לנו בתוך הלב את הטוב של הקדוש ברוך הוא, את החסדים של הקדוש ברוך הוא. בעבודה, הלכה למעשה, קודם כל בחנוכה לכוון. נגיד, כשאנחנו מכוונים לתקן את ההוד, ההוד זה ההרגשה שבלב, שאנחנו רוצים להרגיש בלב שמחה, אהבה לקדוש ברוך הוא, שקצת יימשך לנו בתוך הלב מלעתיד לבוא. אילו אפילו מלא שירה קיים, אין אנחנו מספיקים. שקצת יימשך לנו הנקודה הזאת, כי זה מסוגל. זה הצינור של חנוכה, של תיקון ההוד. למעשה, באמת, שמואל בבחינה שלו והחשמונאים בבחינה שלהם תקנו פה תיקון גדול. אפשר לראות איך הדברים קצת מתקשרים, העניין של התיקון הזה, שיש שאלה, הרי יעקב אבינו הלך להביא את הפחים הקטנים, על זה כל המלחמה הייתה, כמו שדיברנו שבוע שעבר, כל המלחמה הזה היה לפחים הקטנים. אז ניצח את המלאך, לקח את הפחים האלה. הפחים האלה עברו מדור לדור בעם ישראל. לפי, יש פה שתי נקודות להתבונן בהם. אחד, איפה מצאנו את הפחים האלה? בדורות של עם ישראל. ודבר שני, זה מה הקשר בין הפחים האלה לשמואל ולחשמונאים? עניין של הקשר. כתוב ככה, כתוב במגילת חשמונאים. אני לא זוכר אם זה כתוב במגילה עצמה או במפרשים של המגילה, אבל זה דברי חז"ל בכל מקרה. מה שאנחנו אומרים עכשיו זה דברי חז"ל. כתוב, איפה הפח שמן? שמצאו את הפח שמן, שזה היה גם נס בפני עצמו, איפה זה היה בעצם הפח שמן? זה היה מתחת למזבח. לכן לא מצאו אותו עד אז. היה מתחת למזבח, היה בור קטן, גומה, שם זה היה שם. עכשיו, למה החשמונאים מצאו את זה? כי היוונים הרסו את המזבח. אז המזבח היה הרוס והיה צריך לשקם אותו. בגלל שבאו לשקם אותו, מצאו את הפח שמן מתחת למזבח. וכתוב, ממתי היה, זה לשון של המגילת החשמונאים. מגילת החשמונאים זה תנאים. יש שתי דעות, מי כתב את המגילת החשמונאים? יש שאומרים שהחשמונאים בעצמם כתבו את זה, ויש שאומרים שהילל ושמי כתבו את זה. אז על כל פעמים זה דברי תנאים. אז כתוב שמה, והיה הפח שם מוטמן, ממתי?
מימות שמואל הנביא. זאת אומרת, מתקופת שמואל הנביא, הפך שם המותר. פה אנחנו רואים כבר קשר בין מתתיהו, איך ביטוי מעשי, ארצי, קשר בין מתתיהו לבין שמואל. ולפי הפנימיות שגילה לנו רבנו הארי, שמואל הוא הנצח, הוא השכל האלוקי, והוא המשיך את זה, את השמן, שזה בחינת השכל האלוקי, הוא המשיך את זה להם שידליקו את המנורה, שזה בחינת הלב. זה, זה, זה קשר אחד שראינו. עכשיו, לקשר בין הפח שמן לבין הפחים של יעקב אבינו, אז יש כמה מפרשים שמקשרים את זה, אבל צריך לדעת, בחזל זה לא כתוב. על כל פעם לא מצאנו, חיפשנו הרבה, לא מצאנו מקור בחזל שהפח שמן שמצאו החשמונאים זה היה זה קשור לפחי שמן שיעקב אבינו נלחם עליהם. זה לא כתוב בחזל, אבל במפרשים זה כן כתוב. יש ספר על התורה שנקרא שפתי כהן, זה היה לפני כ-400 שנה, בזמן רבנו הארי הקדוש, שראיתי את השם של המחבר, הוא היה כהן, שפתי כהן. יש שפתי כהן על השולחן ערוך, השח. זה לא השח, זה לא שפתי כהן על השולחן ערוך, זה לא אותו אדם, הוא היה לפניו. זה כ-100 שנה לפני השח הוא היה, אפילו פחות מ-100 שנה, אבל כל פנים זה לא אותו מחבר. הוא כותב את זה שם, הוא כותב הלשון שלו שם, בספר שפתי כהן על הזה, אומר, הוא ודאי לי שהפח שמן שמצאו החשמונאים זה הפח שמן שיעקב הלך להביא את זה מהמלאך. זה המקור, זה מקור חזק, אבל זה לא חזל, אני רק אומר את זה. אבל על כל פנים, מה שכן ודאי זה, שגם אם זה לא אותו פח גשמי, זה ברור שיש קשר רוחני בין המלחמות של יעקב אבינו לבין זה, לבין הפח שמן של החשמונאים. לפי השח ועוד מפרשים, זה אותו פח. זה ממש גם גשמי, זה אותו פח שמן שהם מצאו. על כל פנים, בהדלקת המנורה בעצם, בנתינת שמן לחנוכיה, אנחנו צריכים לכוון על תיקון הנצח, זאת אומרת, לתקן את השכל שלנו להודות. שזה אומר עצות הלכה למעשה, מה לעשות שנגיע למצב הזה. ההדלקה של החנוכיה זה הדלקת הלב. לכוון בהדלקת החנוכיה אנחנו מדליקים את מידת ההוד בלב שלנו. שיהיה לנו הערה פנימית בלב, טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. זה הבחינה הזאת. בעבודה המעשית, שבעצם כל השנה, כי כל השנה אנחנו מתקנים את ההוד, מחנוכה אנחנו מקבלים הערה וכוח, אבל העבודה שלנו זה מאוד לעבוד על הנקודה הזאת, להצדיק את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כמו ששבוע שעבר סיפרנו על אותו יהודי שהיה עבר מוות קליני, עבר מה שעבר, אז הוא אמר שהוא קיבל שם, לא כל כך ברור לי, מתוך השיחה לא היה ברור לי באיזה אופן, אם זה הבטקל, אם זה מחשבה, הרגשה, הוא קיבל את זה, אבל הוא קיבל מסר שחשוב מאוד, עבודה הפנימית של האדם זה להצדיק את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה זה להצדיק את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא? גם במקום שיש לנו קשיים, אנחנו לא מבינים למה השם עושה, אז צריך לדעת, ענווה, אנחנו לא אמורים להבין את הכל, נכון? הקדוש ברוך הוא נתן לנו, ברוך השם, חוכמה, בינה ודעת, אבל אנחנו לא אמורים להבין את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ויש קושיות ויש אי הבנות. מי גדול לנו משה רבנו ששאל את הקדוש ברוך הוא על רבי עקיבא, זו תורה וזה שכרה? אז גם משה רבנו היה קושיות, זה בסדר, אפשר לחיות עם קושיות, אבל בקושיות אנחנו צריכים מאוד לעבוד על הנקודה הזאת, לא לכעוס ולא להקפיד על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. והסיבה היא ענווה, מידת הענווה. אנחנו לא יכולים ולא אמורים, לא, השם לא ברא אותנו שנבין את הכל. הוא היה רוצה, הוא היה ברא אותנו, הוא לא רוצה, הוא רוצה שיהיה לנו זה. אז העבודה שלנו התמידית זה תמיד לראות איך אנחנו מתחברים עם הנקודה של לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. ובכל דבר ברוחניות יש סור מרע ועשה טוב. סור מרע זה לתקן את הכעסים ואת ההקפדות. קצת פחות לחוס על הקדוש ברוך הוא. אפשר טיפה, מדי פעם, אבל לא איזה. נשתדל ככה למעט את הכעסים על הקדוש ברוך הוא. ולאט לאט להתחבר, לראות במחשבה, ולאט זה גם מאיר בלב, שהשם טוב איתנו. לכן טוב שאדם מתרגל אפילו בדו שיח היומיומי שלו. להשתדל לא לבוא בטענות, לא להתלונן, לא להיות בבחינת מתלונן. וגם אם שואלים אותך איך אתה מרגיש, לא משנה עכשיו איך אתה מרגיש, קודם כל ברוך השם, להתרגל, אפילו אתה לא מרגיש עכשיו ברוך השם, אתה מרגיש הפוך, תתרגל להגיד ברוך השם. למה? כי קודם כל זה האמת,
שהשם ברוך, ברוך השם, מה זה ברוך השם? שהוא משפיע לנו, מחיה אותנו כל רגע ורגע. וגם מה שנראה לנו לא טוב ולא נעים, באמת הכל הכל לטובה. אז זה העבודה בעצם התמידית שלנו. התמידית שלנו. עכשיו, המנורה היא כנגד הלב. ההדלקה, לכן האש, האש של, של הנרות, זה כנגד האש בלב, זה החיות שבלב. אש זה כנגד הלב, ההבנה הזאת. לכן, בהדלקת הנרה מכוון שאנחנו מכוונים לעורר את מידת העוד בתוכנו, ומידת העוד זה שיעיר לנו בלב, שנרגיש בלב להודות לקדוש ברוך הוא, עד שנזכה להגיע, מי שזוכה להגיע, שמתוך ההרגש של התודה הוא זוכה לשיר, שזה, הוא לא מתכנן לשיר, זה פשוט פורץ לו, פתאום יוצא לו שירה, זה דבר מאוד גבוה. זה זכות עצומה מאוד, שירצות שבזכות החנוכה זה נזכה לזה. הדבר השלישי, זה רק, בזה נסיים, הנקודה השלישית זה, שהיא בעצם תמיד נוגעים בזה באיזשהו אופן, כי זה יסוד של הכל, וזה נקודה כללית, ההתקשרות עם הצדיק. ההתקשרות עם הצדיק, כל מה שדיברנו היום, הצדיק כבר, כל אחד לפי בחינתו, אבל מתוקן בדבר הזה, לכן הוא מאיר לנו, והלב שלו מאיר לנו בתוך הלב שלנו את הנקודה הזאת. פעם אמרנו שאם אנחנו מסתכלים על החנוכיה, באמת יש כוונות מאוד מאוד עמוקות, זה ממש פלא הכוונות שיש בחנוכיה. אבל בהתחלה אנחנו לוקחים כלי, זה הווזיך ששמים בתוך את השמן. הפעולה השנייה שמים אותו למנורה, הפעולה השנייה זה לצוק שמן לתוך הווזיך. הפעולה השלישית זה לשים את הפתילה, והפעולה האחרונה זה להדליק, זה ארבע פעולות. כל ארבע פעולות האלה מרמזות על כל הסדר של העבודה שלנו. הכלי זה הכלים בלב האדם, בנפש האדם, זה המידות הטובות. לכן ששמים את הכלי על החנוכיה, לכוון לתיקון המידות. לא, פחות לחוס, פחות להתגעות וכן הלאה. השמן, זה שמן, השמן מרמז פה בבחינה הזאת על השכל, האור האלוקי, זה התורה. ששמים את השמן בתוך הווזיך, זה לכוון שיעיר לנו התורה, ההבנה של התורה, בכלל ובפרט התורה שבעל פה. כשאדם לומד, אדם מתחיל להבין דברים חדשים, מיד חייב להכניס פתילה. מה זה פתילה? פתילה, אבינו אמר, לעשות מהתורות תפילות. פתילה זה אותיות תפילה. זה חייבים להתפלל. התפילה והתורה מאירים זה לזה. אז עכשיו יש לנו, הכלי זה התיקון המידות, השמן זה התורה, הפתילה זה העניין של התפילה. ברוך השם, הכל מוכן. יש תיקון המידות, יש תורה, יש תפילה, אבל עדיין האש לא דולקת. זה צריך להדליק את האש. מה זה העניין של הדלקת האש? בלי התקשרות עם הצדיק, אפילו אם יהיה לאדם את כל הבחינות האלה, זה לא בוער. זה לא מאיר. לכן כתוב, והיה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה. שמדליקים את הזה עם הגפרור, שמדליקים את זה לכוון על ההתקשרות עם הצדיק האמת. ברגע שאדם יש לו עבודה על המידות, תורה, תפילה, ברגע שהוא זוכה לחבר את כל זה בהתקשרות עם הצדיק, מיד זה אש בתוך הלב. זה מה שהופך את זה. לכן רבנו אמר לרבי נתן, יש צדיקים שלא מקורבים. זה משל שרבנו אמר, זה כמו מרק. מרק ביום חורפי, זה דבר נפלא ביום חורפי, רק לא חיממו אותו. כשמחממים את המרק, זה ההתקשרות אל הצדיק. עכשיו אנחנו כולנו יודעים מה ההבדל בין מרק חם למרק קר בחורף. שתי בחינות עולמות. אז ההתקשרות עם הצדיק זה העניין של להדליק את זה, וזה הבית יוסף לאהבה, הנקודה הזאת. והאש של חנוכה, העניין של חנוכה זה העניין של ההוד, תיקון מידת ההוד. יהיה רצון שנזכה כל ימי חיינו רק להודות לקדוש ברוך הוא. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.